שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון, בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. למה שרה מתה לפני אברהם? בבא קמא צדיק ג' עמוד א', גמרא אומרת שמה, ישפוט השם ביני וביניך. אמרה, נתנה דין לשמיים, ומי שמוסר דין של חברו לשמיים, הוא נענש תחילה. אסור לאדם אף פעם להיות מידת הדין. חמור ביותר, חמור ביותר. מה שמצינו על גדולים שהיו תקיפים וזה, זה ההנהגה שלהם. ככה הם הבינו שצריך אדם להתנהג בעבודת השם, לחזק את הקהל שומע עדתו. אבל אדם תמיד צריך להיות מידת הרחמים. אין בבית, אין עם האישה, לא יהיה יותר מדי רחמים. חזן אומרים, ממזיין עמוד א' מסכת סוטה, אמר רבי שמעון בן אלעזר, ילד יצר קטן ואישה, לעולם תהיה שמאל דוחה, ימין מקרבת. את צריך, תתן לה מה שהיא רוצה כל הזמן, תעלה עליך, תיתן לילד הקטן, לא תיתן לו חוסך שבטו שונא בנו, לא תיתן לו לפעמים, לא מכות חס ושלום, מכות לא עובד בדור הזה, תן לו עונש, אין יותר חברים, תכנס לחבר שלך, אבל צריך עונש קצת, אין מה לעשות, אם לא יהיה מידת הדין מעט, הילד ישתולל, אלו זה מה שעושה איתנו הקדוש ברוך הוא בעצמו, לא מביא עלינו לפעמים עונשים, לפעמים צרות, לפעמים יסורים, חוזרים בתשובה ויזעקו אל השם, בצר להם ומצוקותיהם יציאם. ככה הקדוש ברוך הוא עושה, ככה גם בענייני עולם הבא, יש גיהינם, יש גלגולים, יש כף הקלה, כל זה יש בשביל לעורר אותנו לחזור בתשובה. והאלוהים עשה אשר יראו לפניו, אומר הזוהר זה השטן, זה גמרא דרשה את זה, זה חלום רע, דף נוני ברכות, אבל הזוהר דרש, זה השטן, זה היצר הרע, זה הגיהינם. למה עשה שיראו לפניו? כיוון שיודעים שיש עונשים כאלה כבדים וקשים, מטיבים דרכם כי מפחדים, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אז גם כאן, אדם אסור לו להיות מידת הדין אף פעם, תמיד תהיה עם שמש, תמיד תהיה עם שמש בלב. כמה פעמים אמרתי לכם את זה בדרשות? לא להיות דין, ככה מקפיד עליך, ככה אתה עושה, לא יראה לך אור יום, לא סלח לך גם בעולם האמת. אדם שהוא לא סולח לחברים שלו, מהשמיים לא סולחים גם לו. כי למי נושא אבון ועובר על פשע? גמרא דרשה בדף י' ז' במסכת יומה, דף פי ז' יומה, ראש השנה דף י' ז'. נושא עוון ועובר על פשע, אמר רב פפא, למי נושא עוון ועובר על פשע? למי שהוא נושא עוון, נושא את העוון של החברים שלו, מערליש, שאומר, חטאתם כנגדי, לא נורא. מה לעשות? פעם אני חוטא, פעם אתם חוטאים. כל יום קריאת שמע על המיטה, אתה אומר, הרי אני מוכל וסולח, צריך להגיד את זה בלב שלם. אני, בקריאת שמע שאני קורא, אני מוסיף, אחרי שהרי אני מוכל וסולח לכל ארבע ישראל, לא ינשם אדם שום אדם בסיבתי, אני מוסיף, ויהי רצון ריבון העולמים שתיתן בלב כל אותם שאני חטאתי נגדם שימחלו לי גם כן. וכמו שאני מחלתי להם בלב שלם, ולא יענש שום אדם בסיבתי, כי הגמרא אומרת, אם מישהו יענש בסיבתך, שבת קוף ממתת, מישהו יענש בסיבתך, אותך לא מכניסים למחיצת הקדוש ברוך הוא. אבל אני לא עשיתי עבירה, הוא עשה לי עבירה. אבל אתה היית לב אבן, לב שחור, לא מוכל. לא מוכל? אז לא, לא, אתה לא חייב להיכנס למחיצה של קודשא בריך הוא. אתה רוצה לעולם הבא להיכנס למחיצה של הקדוש ברוך הוא? שם האוכל יותר טוב, כיסאות מרווחים, פרסט קלאס, שם שווה. אז לא חייבים לתת לך להיכנס לשם. אתה רוצה להיכנס? תהיה האדם שמעביר. מעביר פלש דה טואלט, מעביר את הרוע שעשו כנגדך. אדם שיהיה דין, שידע שהדין ימצא אותו. כי כל מזונותיו, כי כל דרכיו של קודש בריך הוא מידה כנגד מידה, סוטה בדף ת' עמוד א'. הגמרא אומרת, הכל מידה כנגד מידה. מה זה מידה כנגד מידה? מי שמודד חסד לאחרים, לעולם, כמו אברהם אבינו, שהיה מידת החסד, החסד ירדוף אותו. מי שיהיה דין, דין ירדוף אותו. אלא אם כן הוא מנווט את זה לעבודת השם, לכעוס על הרשעים, להראות להם פנים כועסות. זה דבר אחר. כמו הרב מרדכי שרעבי, עליו השלום, הנה היה הפטירה שלו יום שבת. גם היה עם הרב מרדכי שרעבי שמישהו היה בא, הישיבה שלו זה איפה שהרב בניהו היום, שם נער שלום. עכשיו שם זה לא כל כך דתיים, יש צ'ילי מילי, כל מיני אנשים. אז היה שם איזה מישהו עובר, עוד אז אני מדבר איתכם, שהוא חי, היה מישהו עם אופנוע עובר לו כל שבת עם הארלם. זה לך אפקטים, משה. אז שמע את זה ככה, בא אליו הרב, אמר לו, תשמע, אנחנו מתפללים פה, נשמת כל חי, על הסובך, אתה בא עושה לנו פה עם האופנוע שלך. הוא אומר לו, הרב, לאסוף אותנו, אנחנו לא דתיים. אמר לו, אתה תפסיק עם זה מיד. אמר לו, אני נוסע, אמר לו, לא דתי, אני לא דתי.
שמע את זה ככה, אמר לו, אז אתה תראה שאתה תפסיק. ופתאום האופנוע הפסיק לעבוד. לא עבד, רק יצא מוצא שבת, התחיל האופנוע לעבוד. נכנס שבת הבאה, הפסיק האופנוע לעבוד. פלא פלאות, פלא פלאות. זה קצת דומה לפרה של רבי אלעזר, הגמרא אומרת שפרתו. בר תורתיה, נכון, שהוא הזכיר את הפרה שלו. לגוי, אחרי שהוא יהודי, והזכיר את הפרה לגוי, והפרה רצתה לשמור שבת, הייתה פרה חכמה. יש כאלה מסכנים חילוניים, לא שומרים שבת, לא יודעים אפילו, טיפשים. היו יודעים שכל הברכה זה השבת, רוצים לפתוח בשבת להרוויח 150%. אבל אתה לא יודע שכל הברכה זה שבת, לקראת שבת לכו ונלכה, היא מקור הברכה. אתה הולך לפתוח בשבת, לחלל שבת בפרסיה, זה חמור ביותר. והפרה הזאת הייתה פרה חכמה, לא רצתה לעבוד בשבת, באה אליה באוזן שלה, אמר לה, תשמעי, מכרתי אותך, זה לא היה לגוי, היה ליהודי, מכרתי אותך ליהודי הזה והוא לא שומר שבת, הוא אומר, זה מקח טעות, מה שמכרתי אותך ואת לא חורשת, יאללה, תחרשי. שראה את זה הגוי, אמר, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, מי לא ידע ישראל או התבונן, אני לא יודע שיש שבת וזה הפרה יודעת ששבת, מיד קיבל על עצמו לשמור שבת וחזר בתשובה וקראו אותו רבי אלעזר בן תורתיה. למה תורתה תור זה פרה, שור. אז מכאן אתה רואה ככה היה. יש לפעמים צריך להיות תקיפים לרשעים, אבל אדם שיהיה תקיף במקום שלא צריך להיות תקיף, שידע שהדין יחזור עליו. וזה מה שהיה מסכנה עם שרה. שרה הייתה הכרה, מסכנה אין לה ולד. אומרת הגמרא סמכדה לדיבמות, אפילו רחם לא היה לה. מסכנה, אישה במועקה, אין לה ילדים, הגמרא אומרת סמכדה למסכת נדרים, אדם שאין לו בנים, חשוב כמת, שני מערה ולי בנים, ואימא אין מתה אנוכי. ככה ראינו גם בזוהר בראשית כף דלת. אדם שאין לו ילדים, חשוב כמת, שרה, לא היה לה ילדים. לא ראינו על חנה מסכנה דף למד א' עמוד ב' מסכת ברכות שהלכה לפני הקדוש ברוך הוא לבית למשכן. אמרה לפני עלי הכהן, ריבון העולמים, הוא ראה אותה שהיא רוכשת בשפתיה, חשב אותה שהיא קורה. אמרה לו, ריבון העולמים, אתה מביא לי בן טוב, אם לא דדי מלא שנתת לי, למה? אם אתה לא מביא לי אלך ואסתר מפני הקרנה בעלי, ואתה אמרת, אין עושה תורתך פלסטר, ואמרת, אם משקה אותה מים המררים, אם לא יולדת, יולדת, אני אכפה אותך להביא לי ילד. אומרת הגמרא, קיבלה ילד שקול כמו משה ואהרון, שמואל הנביא. אז זה, תראה כמה צער יש לאישה. אז היה לה צער, נתנה את הערבייה שהייתה תחת ידה אגר, נתנה אותה לאברהם. מה תעשה? ואתר כי הערה טבע קל בעיניה. דרך הערבים. ראתה, התגעתה. תתן לו קצת מרים. תן לו אצבע, כל הגוף ייקח, לא רק כל האצבע, כל היד. זה ראתה כי הערה טבעה קל בעיניה, הייתה מתלבשת צמוד. בוא אברהם, אברהם, בוא תשים פה את היד, בוא תראה איך הוא בועט. בוא תראה, שרה, בואי תשים את היד. הייתה אוכלת את שרה. הייתה ככה, הייתה ערבייה. הסכמי אוסלו, סליחה, שכחתי. אמרה לה ככה, הייתה בכוונה מכניסה לשרה כל הזמן, כל הזמן חצים על זה שהיא בהיריון. ושרה עשתה עליה עין הרע, אומרת הגמרא, ומת הילד. מת הילד שלה שהכניסה עליה עין. ואחר כך המלאך בא ומבשר אותה בבאר לחי רואי, הנך הרה ויולדת בן. אבל היא כבר בהיריון, מה אתה מגלה לה שהיא הרה? יודעת שהיא הרה, אלא הראשון מת, בא השני. למה על השני לא עשתה עין הרה? חבל שעל השני לא עשתה עין הרה, נכון. מה נעשה? אבל אין מה לעשות, כותב הזוהר, גמרא, סוכן ובית בית. אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא היה כביכול חייב להביא את ישמעאל העולם. ומצטער שהביא את ישמעאל העולם. אז הגמרא הזאת לא ברורה, מה הקדוש ברוך הוא ינחם, ניחמתי כי עשיתים, מה הוא לא אדם להינחם, לא ישאל וינחם ובן אדם והתרזה, והוא אמר ודיבר ולא יקמנה, וכי הקדוש ברוך הוא מתנחם, לא מתנחם, אלא דיברה תורה כלשון בני אדם, רמק רבנו משה קורדוברו עליו השלום, יום הפטירה שלו תמוז חף ג' הקדוש ועליון, מי שלומד את הזוהר מהפירוש שלו נדעם איזה לשון מתוקה, איזה הבנה עמוקה בדברי הזוהר, לא השאיר פינה וזווית בכל הזוהר שהוא לא חרש, הפך את כל האבנים, והוא כותב שהיה הכרח להביא את ישמעאל לעולם, כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה להביא את יעקב. עכשיו יעקב חייב להיות עולה תמימה, טהור מרחם, אז לקחו את ישמעאל, שהוא הזוהמה מבחינת החסד, לקחו את עשיו, שהוא הזוהמה מבחינת הגבורה. ואז החסד כשהוא טהור והגבורה כשהיא טהורה, נכנסנו שתיהם ביעקב, ולכן הוא התרומם ונהיה בחיר האבות. אברהם לא היה בחיר האבות, כי יצא ממנו זוהמה.
יצחק לא היה בחיר האבות כי יצא ממנו זוהמה, אבל יעקב קיבל נשמה נקייה בתכלית משתי הבחינות האלה, לכן אין זוהמה ביעקב, לכן הוא בחיר האבות. אם לא היה ישמעאל בעולם, אנחנו לא היינו כאלה מוצלחים. הבנתם למה אנחנו כאלה מוצלחים? כי יש את ישמעאל בעולם, שזה הזבל מבחינת החסד שלנו. ויש את האמריקאים בעולם, את אומות העולם האדום, שזה הזבל, הזוהמה מבחינת הגבורה שבנו. ויצאו ישראל, חבל נחלתו, נקיים, מבוררים, משובחים. היום אנחנו לא, בגלל שהגלות ובלגן, לא תמיד רואים את זה. אבל באמת שישראל הם הכי נקיים ומבוררים. שרה עליה השלום אמרה בבבא קמא צדיקים אל עמוד א', ישפוט השם ביני ובינך ותר כי הרת והקל בעיניה. אתה לא מתבייש אברהם? זאתי הערבייה תופסת עליי? מי היא שתתפוס עליי? מאיפה הבאנו אותה? מאיזה ג'וחה הבאנו אותה? זאת תופסת עליי? בוא תרים, תראה לה מה זה. אתה צריך להגיד לה, בוא נאגר, תתביישי לך, תתביישי לך, לך תמצאי איזה פינה לנקות. לא מתביישת ככה לדבר על הגבירה שלך? תתביישי, תתביישי. אתה עוד נותן לה גב במקום לשפוט השם ביני ובינך. אתה צריך להגיד לה, להעמיד אותה במקום זאתי. זה ערבייה, תעמיד אותה במקום. לא העמידה במקום, אומרת הגמרא. אמר רבה, כיוון שדרשה דין שמיים, אמרה ישפוט השם ביני ובינך, שפט, והיא נמצאה חייבת. היא מתה ראשונה. לכן שרה מתה ראשונה. בכלל, בכל האבות והאימהות אתה מוצא שתמיד האישה מתה ראשונה. חווה מתה לפני אדם, ושרה מתה לפני אברהם, ורבקה מתה לפני יצחק, וגם רחל מתה לפני יעקב. תמיד אתה מוצא שאנשים מתות לפני. הטעם הוא בגלל שנשים אוהבות לדבר, דף ממתת מסכת קידושין, והשיחה זה רוח ממללה. אז היא מדברת הרבה ומורידה לעצמה מהכמות של החיים. ולכן נשים דרכן כדאי מאוד שיתרבה בשתיקה, זה מרבה שתיקה, מרבה חיים. אז יש מי שאמר, לכן היא מתה לפני. אבל באמת, יש תירוץ אחר, שהיא ואברהם חיו אותו כמות שנים. למה? באיזה גיל התגייר אברהם? 48. גיל 48, אברהם התגייר. גר שהתגייר כקטן שנולד דמה. אברהם אבינו, עד איזה גיל הוא חי? 175. היה צריך עד 180, כדי שלא יראה את בנו יוצא לתרבות רעה, 5 שנים חתכו לו, שלא יצטער. 175 פחות 48, כמה יוצא? 127, ויהיו חיי שרה 100 שנים ו-20 שנה ו-7 שנים. אז אתה רואה שאברהם ושרה בעצם חיו אותם מספר שנים, שתיהם חיו 127. אז גם אתה תראה, כל אשר תאמר לך שרה, שמה בקולה, שמה ראשי תיבות, שין זה 7, מם זה 100 ועין זה 20, 127 לרמוז לה, עד מתי אתה צריך לשמוע בקולה? עד 127 שנה, אחר כך היא תיפטר, יהיה לך זמן בלעדי שרה. אבל עד 127 שנה, זה אתה חייב לעשות, לשמוע בקולה. אחר כך אמר שני חיי שרה, מה זה שתי חיי שרה? למה שני חיי שרה? יש חיים של רוחניות בעולם הזה, ויש חיים של גשמיות. אדם צריך לדעת שהעיקר אצלנו פה לעולם הזה זה עולם העבודה, עולם העשייה. תלמד תורה, גמרת תפילת שחרית, למה אתה מוריד את התפילין כל כך מהר? תשאיר את התפילין עליך, תלמד עוד שתי הלכות, תקרא בראשית תמן, תקרא פתח אליהו, טוב, אבל נגמר התפילה, מה זה משנה? זה קטע זוהר. תלמד קצת, אמרתי לכם בלשחי כותב חיי שרה שנה ראשונה, אות י"א, שאדם שלא לומד עם התפילין לא זוכה לנשמה יתרה בשבת. תלמד עם התפילין, תעשה דף היומי, תקרא חוק לישראל. תשים, תכניס. הרי אתה תבוא לבית, אתה אומר אני אלמד בבית. אתה אף פעם לא לומד בבית. בבית זה הביטול תורה הכי גדול. ובטח אתה אומר, אבל אני יושב על הספה, למנוח על הספה, יאללה, ויבוא גם השטן בתוכם. מגיע אשתך, יושבת מולך, בוא שומע מה היה, ועכשיו אתה רוצה להגיד לה, לא, תתחיל להתעצמן, לא להתעצמן, הלך על הלימוד, הלך על התורה, מה אתה בבית בכלל? כמה פעמים אמרתי לך, לעולם יהיה ביתך, בית ועד לחכמים, שם הבית שלך. שער בבית כנסת, מה לך ולבית? מה אתה עושה בבית? זה רק מריבות. הדבר הכי גרוע לבן אדם שהוא יותר מדי זמן עם אשתו. מדברים יותר מדי, מקשקשים יותר מדי, רבים יותר מדי. צריך גם לתת לאישה את היחס, כל אשר תאמר לך שרה, שמע בקולה. וגם לאתר אותה. הגמרא אומרת, דף נ"ט בבא מציעא, הוקירו לנשייכו, איך יקנה להתראיכו? אתם רוצים להתעשר, תתנו לנשים שלכם מה שהן צריכות. אבל היא לא החברותא שלך.
היא לא החבר הכי טוב שלך. אתם יודעים כמה בעיות בשלום בית באים אליי בגלל שהוא משתף את אשתו במה שקורה בעסקים? למה מה? היא רואת חשבון שאתה בא ואתה מתייעץ איתה? היא הרבנית ברוריה שאתה בא והולך ומתייעץ איתה? עזוב, אל תספר לה מה הולך. ובפרט אם הוא מספר לה שזה השכן שלנו, עשה לי ככה וככה, גם אם הם השלימו, היא תזכור את זה לעולם, היא תסנה אותה. אותה ואת בעלה ואת כל הזה, זה רע, זה רע, עד סוף כל הימים. עזוב, כמה שפחות לדבר, זימות היד לפה, זה הכי בריא. אז זה יש, שני חיי שרה. שרה ידעה גם העולם הזה יש, אבל יש גם העולם הבא. היא ידעה לחיות, העיקר זה העולם הזה, אבל קצת, קצת, שיהיה גם מה שנקרא מים אחרונים חובה. ביטולה זה קיומה, מנחות צדיק ת'. צריך שיהיה גם את זה. העיקר של הכל זה תלמוד תורה, זה גידול הילדים לעבודת השם, זה המצוות, זה התפילות, זה העיקר. לפעמים אנחנו חנוקים, צריך קצת, אתה יודע, מים אחרונים, טיפה קברות צדיקים, קצת, בו, במסגרת ההלכה מה שמותר. לכן שרה ידע לעבוד בשתי החזיתות האלה, שני חיי שרה. גם את החיים הרוחניים, גם את החיים הגשמיים, ידע את שתיהם לשלב אותם זה בזה. בדיוק כמו שאמרו על משה רבנו עליו השלום, תפילה למשה, איש האלוהים. ולמה איש האלוהים? הוא ידע להיות איש, אבל רוב הפעמים הוא היה דבוק באלוקים. הוא ידע ללכת, ללכת כרצון איש ואיש, ידע להיות כאן, כמו בעולם הזה, לא כמו חנוך. והיא חנוך, איננו, כי לקח אותו אלוהים. למה הוא היה רק שמה, לא היה עניין עם העולם הזה, הוא בכלל לא היה, הוא היה מנותק מפה. עד שפגע כבר בגוף שלו והזדקך ועזב את הגוף והפך להיות מלאך שר ממתת בעולם היצירה. אבל משה רבנו ידע להישאר פה בעולם הזה עם הגוף הזה ולעבוד את הבורא ברוך הוא ביחד עם הגוף. ולכן שני חיי שרה. כמו שמספרים על הרב שח עליו השלום. הרב שח היה הרב של הרב שלי. הוא היה ראש ישיבה בבני ברק של פונוביץ', ויום אחד ראה אותו הנכד שלו שהוא אוכל לחם יבש ולומד רמב״ם. אז אמר לו הנכד שלו, סבא, למה אתה אוכל רק לחם? אני אשים לך קצת טריבה, קונפיטורה, אני יודע, נשים לך איזה ממרח. אמר לו, אני לא אוכל. אומר לו, אתה לא אוכל לחם עם כלום. אמר לו, אני אוכל לחם עם רמב״ם. מה אתה אומר לי לחם עם כלום? זה לא כלום, זה רמב״ם. הם היו יודעים לחיות בכלל, לשים את הדגש על העיקר ולשים את התפל, וזה מה שאמר שני חיי שרה. פרשה הזאת יש דברים מאוד מאוד מתוקים ומעניינים בעניין איך זוכים למצוא אישה טובה. כי אל ארצי תלך ואל מולדתי תלך. ויאמר העבד, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי אל הארץ הזאת, השב השבט בנך אל הארץ אשר יצאת משם, ויאמר לא ישמר לך, רק את בני אל תשב שמה. למה? אתה באת משמה. מה יש בזה? אברהם נעריים, אנשים טובים, מה יש בזה? למה הוא אומר את בני אל תשיב שמה? אברהם אבינו לא פחד מעבודה זרה. לא הייתה יכולה להיות עבודה זרה בארבע אמות שלו. אם הייתה נכנסת עבודה זרה בארבע אמות של אברהם, אבינו עם פסל מתפוצץ עם אבן ולמוח. אין דבר כזה. לא יכול להיות שאברהם אבינו יהיה ארבע. הוא לא דאג מעבודה זרה. הוא דאג ממידות רעות. ואמר, כאן בארץ הזאת, יש הרבה בנות, יש הרבה דגות בים, לא רק דגים, יש הרבה. אבל אני רוצה ממשפחה טובה, אני הולך להשתית את כרם ישראל, הדבר העיקרי בעיניי זה מידות. מה שהגמרא אומרת, עין תת מסכת יבמות, שלושה מידות באומה זאת, בישנים רחמנים גם לחסלים. אני רוצה את המידות האלה. לך לארצי, לך למולדתי, תרחיק עד שמה, קח גמלים, חמורים, עבדים, שפחות, הרבה מאוד, סע לבית אבא, תביא משם אישה לבן שלי. אבל שם עובדי עבודה זרה. למה אברהם לא לקח איזה בת של מישהו שהוא גייר? הלא, הוא גייר מלא אנשים, הוא ושרה, הוא מגייר את נשים, הוא מגייר גברים. קח איזה מישהו שאתה רואה בחורה מול העיניים, אתה סומך על העבד הזה, שהעבד הזה הוא גוי. אחרי זה הגמרא אומרת שהוא התחזק וכולי, חזר בתשובה, מה עשרה צדיקים שנכנסו לגן עדן בחייהם? כי אמר עבד אברהם אנוכי. תראה, השפיל את עצמו. יכל להגיד, אני שליח של אברהם. יכל להגיד, אני חבר סחבק של אברהם, עבד אברהם אנוכי, לרומם את אברהם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, על זה חי תיכנס לגן עדן. וואו. על זה שהשפיל את עצמו, זה כנראה היה קשה לו, כנראה הייתה כאן מלחמה, זה לא... אמר עבד אברהם, אמרו לו, אתה הולך לגן עדן. וואי, איזה כיף לי, על זה? לא, היה מלחמה. בוא, לא,
עבד אברהם אנוכי. היה לו קשה להגיד את זה. והוא אמר את זה, על זה הוא נכנס חי לגן עדן. תראה איזה זכות הייתה לו, בזכות שהוא השפיל את עצמו. והאדם אף פעם על ירומם את עצמו, לעולם יהיה אדם רך כקנה ועל יהיה קשה כארז, תעני דפחף. שערי הארז זכה, שהקנה שכתבו בו ספרי תורה ומזוזות ותפילין, בזכות שבא הרוח והוא מתכופף. אבל הארז חזק ולא זז, לכן לא זכינו ממנו לכלום. לא בארבעת המינים, לא בקנה, לא בכלום, אין מה לעשות עם הארז, מת. אבל זה מבוט. אבל חוץ מזה אין מה לעשות איתו. אברהם אבינו ידע שבבית נחור, אצל לבן, אח של רבקה, גיסו, יש בנות טובות. זה בנות של בית. אז עובדים עבודה זרה. הרי הוא אמר לו, ואנוכי פיניתי את הבית. מה רש"י כותב? פיניתי מעבודה זרה. אלה עובדי עבודה זרה. כולם היו עובדי עבודה זרה. אפילו אבותינו, איך אומרים בהגדה של פסח? בתחילה היו עבודינו עבודי עבודה זרה. ועכשיו שמענו, בחרנו המקום וקרבנו אל המקום, ברוך הוא וכו'. היו עובדי עבודה זרה אצל נחור. מה אתה הולך עד שמה? קח איזה ילדה של אחד מאלה שגיירת, תחתן אותה עם יצחק, סלמת, נעשה בורט. מה אתה הולך עד שם? ושולח את העבד עד שם. באליעזר, היה לו אינטרס. הגמרא אומרת שהיה לו בת והוא רצה לחתן את הבת שלו עם יצחק. ובכל זאת אליעזר לא חיסה. אמר, טוב, לא הצלחתי, ביי. בוא תתחתן עם הבת שלי. לא, עשה את כל ההשתדלויות שאפשר כדי לעשות את השליחות. על השליחות הזאת, בזכותו קם עם ישראל, על השליחות הזאת חי נכנס לגן עדן. אז עכשיו הלך לשם למצוא לו איזה אישה. עכשיו, התורה מספרת לנו מדריך איך מחפשים בחורה. אז פה רובכם חתיירים כבר נשואים, אבל אלה שעוד לא, שמחפשים לילדים ולנכדים, אז הנה מדריך איך מוצאים בחורה. דבר ראשון, צניעות. הנה, כמעט היית קרוב. דבר ראשון, צניעות. משה, מעניין לי, אמא שלך הייתה מביאה תאומים, מה היה קורה? מה? אחד מפה, אני הייתי משתגע כבר. שלישייה בכלל, עולם הבא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יאללה, דבר ראשון, צניעות. למה? איפה ראינו צניעות ברבקה? ותהי, והיא לצאת ערב, לעת ערב, לעת צאת השואבות. אומרת הזוהר, חיי שרה קופלמד בית, עמוד א', למה לא יצאה בבוקר? לא צנוע בבוקר. כל כבודה בת מלך פנימה, לעת ערב, לעת צאת השואבות. היא מגיעה לשאוב מים רק בערב. זה דבר ראשון, תמצא באישה שלך צניעות. אישה פשוטה, לא מחפשת. תקנה לי, תיקח אותי, תביא לי, תעשה לי. הנה, יצא זה חדש, בוא נלך, בוא ניסע לווינה, יש סוף שבוע. בוא ניסע לים המלח, יש זה. לא, אבו דאבי. נכון. אז זה צניעות. דבר שני, ייחוס. תחפש מישהי שמיוחסת ממשפחה טובה, לא תביא לנו איזה אחת על הפנים. אז זה מה שאמר, בת מי את? אגידי לי. רצה לבדוק את הייחוס שלה, מה? ואם זאת אחת כנעניה שהזדמנה לשם, והוא אמר לי לקחת אישה מפה. ואנחנו רואים שאברהם הקפיד על ללכת לקחת אישה מאנשים עם לב טוב, עם לב שיש עם מה לעבוד איתו, עם אנשים שאין להם רבינה בלב, שנאה לאחרים, שונאים את כולם. אנשים דרווישים, אנשים פשוטים, כך פשוט, הכי טוב, פשוט. גם לפי הקפלה, פשוט זה בכתר. תמיד תיקח פשוט, אל תחפש איזה אחת. אומרים חזל, נחי דרגה נסי ותיתה. תרד מדרגה, תתחתן. זה הדבר הכי עיקרי. אל תחפש איזה מישהי בת של איזה רב, אחרי זה תתפוס עליך, או איזה בת של איזה מיליונר, אחרי זה תתפוס עליך. תמיד נחי דרגה נסי ותיתה, שהיא תוריד את הראש שלה. לא משנה שגם היום לוקחים נחית ועם הרימה, אבל אני מדבר באופן הכללי. אחר כך צריך גם להסתכל על אישה שתהיה קצת שקר אחן. מה תיקח איזה אישה אין לה גוף ולא דמות הגוף? אתה רוצה איזה משהו שיש יש כאלה מסכנות, מה? מהייאוש כבר אוכלות, מסכנות, מרפסות לא חוקיות וכאלה, לא יפה, מסכנה. והנערה טובה מראה מאוד בתולה ואיש לא ידע. מאיפה הוא ידע שהיא בתולה ואיש לא ידע? הוא לא ידע, אבל הפסוק מעיד עליה שהיא טובת מראה מאוד. המתיקות שלה, כל קלה שעיני התרוטות, אין כל גופה צריך בדיקה. תענית כבדה לי. ממילא היה לה עיניים יפות, הייתה ענוותנית, הייתה פשוטה. אז בת מיית, אמרה לו בת לבן, אמר השתבח שמו, הנה כלילת המעלות. בדיוק מה שרצינו. אמר בוא נבדוק אם היא מכבדת את המשפחה שלה. ואתה
רוצה נערה וטגת לבית אמא כדברים האלה? בת של בית, הולכת מדברת עם אמא שלה. לא עשת בוואטסאפ לחברה שלה, מה את אומרת עליו? אני שולחת לך עכשיו את הווילינק שלו. לא, הלכה לאמא שלה. אמא, מה את אומרת עליו? בת של בית הולכת לאמא ואתה רוצה נערה. ותגיד לאמא כדברים האלה. מתייעצת עם אמא שלה, נכנעת לדעת אמא. אז זה דבר טוב. עכשיו, אחרי שראית שיש לה את המעלות, תבחן אותה. גם המבחן צריך להיות חכם. אז מה אליעזר בחן אותה? והיה הנערה אשר אומר אליה, את תנקדך ואשתה, ואמרה שתה וגם לגמליך אשקה, היא הנערה אשר הוכחת לעבדך. בדק אותה, לא בוא נראה מי מתפללת 10 שעות. בוא נראה מי גומרת את התהילים וכבר התהילים שלה ככה עבה מדמעות. מה בדק אותה? בדק אותה בחסד. בוא נראה אותה עושה חסד, לא עם אמא שלה. גמרא סמך ג' מסכת חולין, למה אסור לנו לאכול חסידה? כי עושה חסד רק עם חברותיה. חסד עם איש זר שלא ראתה מעולם. לא פחדה מקורונה, אז לא היה קורונה. ראתה אותו, אמר לה, אשכיני מקדך, אבל היא יכלה להגיד לו, בוא, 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 בוא. מה אתה חושב, מצאת פריירית? אשכיני מקדך, אתה רוצה תשתה. מה, אני צריכה לשאוב ל-30 גמלים שלך? כל גמל שותה 100 דליים. והיא ילדה קטנה, יש אומרים בת 3, יש אומרים בת 14, בת 14, טוב. מה זה? מה, אני פריירית שלך? אתה רוצה, לך תשאב אתה. אתה רוצה מדין טוב, אני מביאה לך לשתות, תהיה בריא. אני צריכה גם להשקוט לך את כל ה-30 גמלים? ואולי איפה כתוב דבר כזה שזה חסד? שקט, לא עושה לך פוזות מדעווינים. שותקת, ביקש, ביקש, יאללה. אולי לא היה לה נעים, כן היה לה נעים, מהעדינות, מהביישנות, נתנה. הלכה והשקטה, והלכה והשקטה, והמים עלו לקראתה, ראה שיש גם סייעתא דשמיא. היא מישהי מיוחדת. אז הלכה והשקטה עד כי קלו לשתות. לא סתם נתנה להם איזה לגימה. שתו ושתו, זה ספינת המדבר, גמל ספינת המדבר. שתה, עשה לה מבחן. כדאי לעשות מבחנים בשידוכים, אבל מבחנים קטנים. לא עכשיו תתחיל לעשות למבחן של האוניברסיטה, הפקולטה של המשפטים, אתה עושה לה מבחן. כמו היה לי סיפור אמיתי בניו יורק, איזו בחורה אחת שהיא הייתה, נכנסה איתו לאוטו, כבר כמעט סגרו תבורת, פעם אחרונה לפני שהוא מציע לה. ויצאו, והוא נוהג במכונית, והיא נוהגת, פתאום התחלף הרמזור לאדום. טוב, הם עומדים, היא באה, אמרה לו, תלחץ רגע על הקלאץ', תלחץ רגע על הקלאץ', לחץ על הקלאץ', הוציאה לו את המפתח של המכונית. הוציא את המפתח, התחלף לירוק. וכולם צפצפים לו, ביפ, ביפ, אתה אומר, ניו יורק זה טירוף, בפרט מנהטן, ווי, ביפ, ביפ, ועושים לו אצבעות, ועושים לו זה, והם כללים אותו, מספרים לו מה הוא אמא שלו, וכולם, מה, אל תשאלו, משהו קטסטרופה היה שם, קטסטרופה, והוא אומר לה, מה את עושה? תביא לי את המפתח. אמרה לו, תקפץ, לא מביאה לך את המפתח. והוא לא ידע מה לעשות, סוף דבר, התחלף לאדום, הביאה לו את המפתח. בא להוריד אותה, אמרה לו, אתה יודע שאני צחקתי איתך, חס ושלום תקפוץ, אבל רק שתדע, לא ידעתי אם אתה עצבני במצבי לחץ, כוסו כיסו כעסו, לא כעסת, עברת את המבחן. אמר לה, אבל את לא, צי בחוץ. חופה, תקבל עליה. מה? מה אתה רוצה? היא הפילה מישהו אחר. היא הפילה מישהו אחר, טוב? אז זה צריך לראות. קודם כל, לעשות מבחנים בשידוכים, אבל שזה יהיה טוב. עכשיו, שטחן אמיתי, כל מגמתו ורצונו, מאוויו ותשוקתו, זה שהעסק יצליח. לא מספר לך סיפורים. יש שטחנים, ראשי תיבות שטחן, ראשי תיבות שקרים, דובר, כספים נוטל. ספר לך סיפורים, זאתי חבל לך על הזמן. אתה בא, אתה רואה חבל לך על הזמן. למה אמרת, מה הבאת? אומר לך, זה לא רזה, אבל גם לא השמנה, טבעת. יש דברים, אסור לעשות כזה דבר בשידוכים. צריך האדם להגיד את האמת. תגיד באמת, לא צריך עכשיו להגיד בדיוק על המילגרם, אבל אל תבוא, היה פעם איזה אחד. מה אליו? אומר לו, יש לי שידוך בשבילך? הכל, יפה, עופה, כסף, חבל לך על הזמן. טוב, הוא הלך ראה אותה, באמת בחורה טובה, עדינה וזה, לא משנה, לא היה נראית לו בגלל שהיה לה אף גדול, והיא חרף השם. לא הסתדר. הוא ממש, זה היה צורם לו מאוד בעין, וזה שידוך ראשון שלו, אז הוא יכול להרשות לעצמו להוריד. אז הוא ראה אותו בסוף, בערב, ראה אותו באיזה מסיבה. אמר לו, לאט כולם זה גם. נו, איך השידוך ששלחתי לך? ליגה, אה? משהו מבסט.
אמר, עכשיו מה הוא יגיד לאט כולם, יש לאב גדול? מה יגידו לו? מה, אתה מסתכל על חיצוניות? כל הפדגוגים. והגמרא אומרת במ"א קידושין, עמוד א', לעולם אסור לאדם לשאת אישה שלא ראה אותה, שלא תתגנן לה בליבו, ועבור לא תשנא את החכם לבבך. אז הוא לא רצה להגיד לאט כולם, יש לאף גדול, אז הוא אמר בלשון רמז, כי אגורתי מפני האף והחימה. אז הוא הבין. הוא שמע ככה, הבין, למה, הוא ראה את הבחורה השטחן. הוא אומר לו, לא תדאג, בטן בסתר, יכפה אף. אבא שלה, יש לו, לא תראה, כל מיליון ירד מילימטר. אתה תראה הכל, הכל מתקתק. שטחן אמיתי, עושה קודם ביזנס, אחרי זה פלז'ר. לא, והיו שם לפניו לאכול. ויאמר העבד, לא אוכל, עד כי אם קלטי דבריי. אני רוצה לדבר קודם כל ביזנס, אחרי זה פלז'ר. בוא נדבר, עסקים. ויאמר, דבר! ויאמר עבד אברהם אנוכי. אמרנו, השפיל את עצמו. והשטחן צריך גם להתפלל, לא רק בני הזוג. את השטחן טוב, תתפלל שזה יצליח. ויאמר, אדוני אלוהי, אדוני אברהם, יקרנה לפני היום ועשה חסד עם אדוני אברהם. תביא לי את השידוך שאני אהיה שליח מצווה ולא שליח עבירה. ושם מובא שבע עצות איך למצוא, איך למשוך את השידוך לרשת אחרי שבחנת אותה. ראית שהיא מתאימה? עכשיו שבע עצות איך להכניס אותה לרשת. דבר ראשון, כסף. אין כמו כסף שמשמן את הכל ומזיז את המכונות. כסף. ואדוני ברך את אדוני מאוד, ויגדל, ויתן לו צאן, ובקר, וכסף וזהב. לא מספיק? לא. ועבדים ושפחות, וגמולים וחמורים, הרבה מאוד. וואי! תגיד, יש כסף, אל תדאג, יסדר איזה דירה בממילה, אל תפחד. לא! ונתנו, ויגדל, ויתן לו צאן, ובקר, וכסף, וזהב, ועבדים ושפחות, וגמלים וחמורים, הרבה מאוד. למה? זה מה שמכניס לרשת. יש לפעמים שיש למשפחה כסף, אבל ככה קמצנים, ככה אבו כמונה, אז מה יעזור לי שיש לך מכסף? אני רוצה אני, מה זה יעזור לי שיש לך מכסף? לכן אמר, ותל את שרה יש את אדוני בן לאדוני אחרי זקנתה, ויתן לו את כל אשר לו. זה לא של המחותן, זה של החתן הכסף. שווה כשידוך שלי שאני מציע. זה אתם, מה אתם מביאים? מה אתם מביאים? חורים בכיס? מה אתם מביאים? אני מביא עבדים ושפחות עשר, זה לא של חמיב, לא של האבא. ויתן לו את כל אשר לו, זה של החתן. חתן דנן. איפה ראינו את זה שכסף תופס? תמרו אצל בנות צלופחד, כל החמישה היו רווקות. רק אמר, כן, בנות צלופחד דוברות, נתון תיתן נחלתם, עוד באותו שבוע, כותב רבי יעקב כהן למדרש מהמנועס, כל החמישה התארסו. אז מה קרה לפני? מה, הם לא היו טובות? היו, אבל לא היה מה שנקרא לשמן את הגלגלים, לא היה. אז אמרנו, דבר ראשון, כסף. דבר שני, כסף לחתן, לא למשפחה רק. דבר שלישי, להראות שהשידוך טוב. יש שידוך, יש ארבעה סוגי שידוכים. יש שידוך טוב, אבל המשפחה לא משהו. רבקה היא שידוך טוב, אבל משפחה מפיונרים. לבן היה מוכר, חומר. לבן. הייתה רבקה שומעת, הייתה רבקה שומעת, תוריד אותו, תוריד גם אותו. מה הייתה שומעת? היה מפיונר לבן. ראש המאפיה של בגדד, הרם נעריים. אז יש לפעמים שידוך אחסן, שידוך טוב, אבל המשפחה צולע, זיפט. איווה. הלוואי בבא בתרא היית מצטט ככה. יש אופן שני שהמשפחה טובה, אבל השידוך על הפנים, כמו ישמעאל. הוא בא ממשפחה טובה, אבל השידוך על הפנים. מי ירצה להתחתן איתו? יש גם השידוך זיף, גם המשפחה על הפנים. אליפז בן עשיו, גם הוא גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים. וגם אבא שלו אוהב דמים, בא נערה מאורסה ביום הכיפורים, אשר גמרא אומרת את זין עמוד בית בבא בתרא. יש אחסן, שזה עליך תחילה, שידוך טוב עם משפחה טובה. אמר להם אליעזר, אני מציע לכם את הסקשן הרביעי, עולתם עם יצחק, וגם המשפחה שלו באה ממשפחה טובה. דבר רביעי, אם אתה רואה בשידוך סייעתא דשמיא, זה ברכה. אני תרם החלה לדבר אל ליבי, והנה רבקה יוצאת וקטר על שכמה, תגידו לי, זה לא מהשם? תראו מה אני אמרתי. הנערה שמור לה, עתינה קדחה, גמיין אינה מית מקדח, והיא אמרה לשתה, וגם לגמליך השקה, היא הנערה.
לא הספקתי לדבר, לגמור. אני טרם החלה לדבר על ליבי, והנה רבקה יוצאת, ואמרתי לה, ואמרה לי, מה, אתם תגידו, לבן, בטואל, בטואל, לא מהשם. אמרו לו, מהשם יצא הדבר, אנחנו לא יכולים להגיד לך טוב עם רע. עכשיו, אחרי שראית, הראית הכסף, הראית היחוס, הראית הכל, אל תראה התלהבות יתר. תראה התלהבות יתר, הם יתפסו עליך, ואז ייפול הכל. לכן, תגיד להם, יש עוד דגים בים, אתם לא רוצים? תראו איך הוא מצנן אותם, אליעזר. חכם, תראו איך הוא מצנן אותם. ועתה אם יש עושים חסד ואמת עם אדוני, הגידו לי, ואם לאו, אפנה על ימין או על שמאל. אל תחשבו שרבקה הזאת היא היחידה בעולם. יש מלא דגות בים, מלא משפחות טובות, מלא אופציות. יש לנו פה סחורה טובה, אנחנו יודעים לתמחר. אל תבואו, תעשו לנו פה זאת. אפנה על ימין או על שמאל, אל בנות ישמעאל או אל בנות עשיו. אחרי שסגרו את הוורט, צריך קצת שוקולד, מרמלד, צריך קצת לפנק. ויקח האיש נזם זהב בקע משקלו, שני צמידים על ידי 10 זהב משקלם, הביא לה, תהי מבסוטית, תשני עם זה, תחשבי על השידוך שלך, אולי הוא בלונדיני, אולי עיניים שחורות, תהי מבסוטית. ולא רק להם, צריך גם לתת למשפחה, אתה בא לחמיכה, מה אתה בא בידיים ריקות? מהעצורים, מהדבש נוחות ולא בוטנים ושקדים, תביא לו גם לחמיכה משהו. מים אחרונים חובה לכולם. ויען לבן ובתואל ויאמרו מהשם יצא הדבר, הנה רבקה לפניך כך ולך, ויוצא העבד כלי כסף, זהב ובגדים ויתן לרבקה, ומגדנות נתן לאביה ולאמא. נתן להם גם אוכל. אבל אם אין עקב שחור, חתול שחור שעובר בשידוך, זה לא אמיתי. צריך שיהיה איזה עקב אכילס שעצור את השידוך. רבנו ארי כותב, זה סימן אם שידוך אמיתי או לא אמיתי. אם קשה משהו, לא בס... אנחנו הבאנו קצת אנשים, למה משלמים כמותם? הם הביאו, ראית? רק סבתא שלא אוכלת כמו 100 איש. אני ראיתי בעיניים שלי 5 מנות הזמינה. מה אתה... צריך שיהיה בלגן. אם לא יהיה בלגן, זה לא שידוך אמיתי, כי סיטרא אחרא לא רוצה שיהיה ייחוד. לכן... מיד ואשכם בבוקר ויאמרו תשב הנערה ימים או עשור אחר תלך, הנה חתול שחור. אמר להם לא, אל תאחרו אותי והשם יצליח דרכי, אתם לא רוצים ניבה, צריך לשאול את הנערה, כי גם היא מתחתנת, תביאו את הנערה ונשאל את פיה. סגרו את הכל, הנה שידוכים, סגרו את כל העניינים. מזל טוב, יש שידוך. עכשיו יש כאן עוד עריכות בזה, אין לנו כבר זמן, זה בלי נדר בשבועות הבאים, או בספר, מרכבות ארגמן על התורה. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצע, הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל, לבחר חרבה להם תורה, מצוות שנאמר, אדוני חפץ בארץ צדקו, הגדיל תורה ויאדיר.